שלום, אנחנו אוזניות ביטס ביטמי, והיום נעשית הסרטון סקירה שלנו על המגן. מגן בצבע סגול. צבע סגול כחול כזה, עוד שנייה נראה. אוקיי, פה כתוב ביטס ביי דוקטור דרה. המגן, חשוב להגיד, הוא לא רפליקה, אין לו רפליקה, זה פשוט המגן ככה, הוא לא מיוצר על ידי החברה ולא כלום. פה כל מיני שטויות, זה לא באמת מעניין. ועכשיו המגן. פה כתוב ביטס ביי דוקטור דרה, מאנסטר. זה מין מגנט כזה יש פה. מגנט. זה המגן. אפשר לראות, מאוד יפה. נוציא אותו. זה המגן. פה כתוב מונסטר. ביטס. אוקיי. בפנים כתוב ביטס ביי דוקטור דרה. החור בדיוק בשביל הפלאש והמצלמה. מתאים בדיוק לאייפון. מגן מאוד מאוד יפה. מגיע גם לאייפון 4 וגם לאייפון 4S. וזהו, כעיקרון. מאוד מאוד יפה. המחיר שלו זה 50 שקלים ללא משלוח ועוד 20 שקל למשלוח. תודה.